צריך להגיד? אחות של אמא הגדולה, הבנים של אותה אחות שהם היו ממש אהובים על ידי אמא, והאחיות שלי כמובן. אחיות שלי, גיסים שלי, הנכדים של סבתא, של אמא. זה ציון. ציון זה איש יקר במשפחה, והוא חבר טוב של אבא. וימי שישי זה, אתה יודע, ימי שישי בבית משפחת כהן זה היה קבלת שבת, ריחות, הקוסקוס והזה שאתה בא מגניב ביד, מחכה עד שהכינו לך את הצלחת הגדולה. חסר, מאוד חסר לנו. אלה החיים, כנראה. תסתכל, זה צביה שאתה קטנה. איפה? זאת? זאת צביה, כן. זו תמונה אדירה. נכון. קודם כל, הטוב לב, הרוחב לב, הנדיבות האינסופית, לצד הצניעות. הרבה חיוביות, הרבה מאוד אהבה, הרבה מאוד נתינה, הרבה עזרה לזולת, אהבה אדירה למשפחה שלה, והכל באנרגיות חיוביות. כאישה היא הייתה מאוד מאוד דומיננטית, היא תמיד עזרה לאנשים, תמיד תמכה למי שלא הייתה יכולת להתמודד. כאימא, אני חושבת שהיא יותר הייתה חברה, אם זה לבוא ולספר לה דברים שעוברים עליי בכל מיני מצבים ושלבים בחיים, אם זה לבוא ולשתף אותה בכל מיני מכשולים או בעיות. כל עצה שלה הייתה שווה זהב. הנתינה שלה, הייתה חברמנית כזו, נמרצת. תכונת הנתינה הייתה אצלה בדגש גדול. היה לי את הרבה ויכוחים לאורך כל הדרך, בגלל הנתינת יתר שיש לה, שהייתה כל הזמן בחוץ בפעילות, ואני הייתי פה צריך להתמודד לבד עם הכל. היא אמרה לי, תסלח לי על כל השנים שהיה לנו ויכוחים. תשמור על הילדים. הזיכרונות שיש לי מאמא בגדול, הם זיכרונות שהם כשמם כן, עם זיכרון, הם בראש. כשאני אלך, ושזה ילך ופה ילך, יהיו פה עוד אנשים, ואני רוצה שהמורשת הזאת תהיה, שיהיה משהו להנציח אותה. ואני חושב שהדרך הטובה ביותר לעשות את זה, זה על ידי איזה סרט דוקומנטרי עליה, כי הייתה אישה גדולה מהחיים. על אנשים גדולים מהחיים, יש לנו חובה, מוטלת עלינו חובה מוסרית, להנחיל את התורה שלהם, להנחיל את העבודה שלהם, להנחיל את הדרך שלהם, כי זה בעצם הדבר הגדול ביותר. החינוך שלנו זה הדבר הגדול ביותר, אמא אולי לא הייתה, אתה יודע, לא היה לה תואר, והיא לא הייתה תואר ראשון במשפטים, או במנהל עסקים, או בכל מיני דברים, אבל היה לה הייתה חכמה מהחיים. זה בחדר אני אביא אותה, אני רוצה לצלם אותם כל הבומבונים האלה. סבתא תראי, תינגן, רגע, לא הייתה פה לטוב שלי. ביי, כן, ככה חמוד, לאט. נועם, זה תינוקת.
תביא לי אותה, תני לי אותה. זה. אורטל. זה כלום. יו. גדלנו במעברות, בפחונים. היה לנו סך הכל 2 צריפים שם שהיו 3 על 3 כל צריף. צריף אחד היה להורים וצריף אחד היה לכל 10. סביה תמיד נהנה בנתינה שלה. היא תמיד ויתרה לכולם. היא תמיד נתנה לכולם. הייתה מורידה אוכל מהפה והייתה נותן לאחרים. זה הייתה משהו בגיל 0. בגלל זה כולם גם אהבו אותה, עם השובבות שלה, עם כל הבעיות שהייתה עושה. אבל הייתה מלאת חן. תני לי איזה סיפור שהיא עשתה ככה שהשתגעתם ממנה. שברחה בבית ספר, אני לא אשכח את זה בחיים. ברחה לחצור, לדוד שלי, דוד בחצור. הייתה בת 10, 11, ככה הייתה. כן, הייתה עושה הרבה בעצרות. אבל עם טעם, אפשר להגיד, שובבה עם טעם. כן, כן, כולם אהבו אותה. הכרתי אותה נערה צעירה, ואחר כך בחורה צעירה. כבר אז ראו שהיא בחורה עם נשמה מאוד מאוד גדולה, עם לב מאוד מאוד מיוחד. רק זה הלך והתפתח, הלך וגדל, הלך והתעצם, עד שזה הפך למה שזה היה. היא הייתה אישה מלאת חן, מלאת חסד, מזה שהיא באה מהפשטות, היא באה שלא היה לה. היא באה מקריית שמונה, היא באה ממשפחה פשוטה, היא באה מלמטה. זה דברים שאלוהים חנן אותה, בטוב ליבה ובראיית העולם שלה. זה לא כל אחד מקבל את זה, זה ברכה משמיים. אפשר לומר שהגשמת את החלום השנה. הגשמת לה את החלום. יש אנשים שיעידו יותר טוב ממני, שהם היו בחושך והיא דאגה להם לחשמל, הביאה אותם לאור. או מישהו שהיה רעב ולילדים לא היה מה לאכול, אז היא דאגה. יש הרבה דברים שדברים נסתרים לא נבין, לא נדע. אף פעם לא נדע, היא לקחה את זה איתה, שהיא עשתה טוב. ערב טוב, מזל טוב לכולם. צביה כהן, מי שלא יודע, אישה מיוחדת, שנים רבות, היא מגיעה אליי למשרד, ואני באמצע הישיבה והיא אומרת לי, דוד, יש משפחה ככה וככה וככה, צריכים לדאוג לה לשבת לאוכל, יש טיול, צריכים אוטובוסים לילדים לתל אביב, לגן החיות, לכל מיני דברים. היא באמצע פותחת את הדלת, נכנסת, אני צריכה עכשיו, יושבים מנכ"לים, מנהלי בנקים, עכשיו, לא יזוז כלום, וברוך השם היא עושה הרבה, ועושה עם כל הלב ועם כל הנשמה, ושאלוהים ייתן לה בריאות, ובזכות מה שהיא עושה, שתהיה לנו בריאה וחזקה, ושיהיה לה בריאות איתנה ואוהב אותה. זה לנו שנשאר לנצח, אותם רגעים, אותם זיכרונות, אותם מצוות שלוקחים אותם איתנו, הילדים שההורים נרקומנים, לא עלינו וכו', שמניחים תפילין בזכותה, שקוראים בתורה בזכותה, שיודעים יהדות מהי בזכותה, משפחה, שמחה. אני מקווה שימשיכו את הדרך שלה, שכל אחד ואחד יש פה את הזרע שהיא נטעה בו. זה חסר לנו היום. הדמות הזאת, הדמות השכונתית למעשה, שמרכזת סביבה מספר גורמים, גורמים חיוביים, גורמים, אני לא יכול לומר גורמים שליליים, אבל גורמים שצריכים את הסיוע והעזרה הזאת והתמיכה, וצביה למעשה הייתה דמות בשבילהם, אפשר לומר כדמות אימהית בשכונה, שמסבירה ומקשרת בינינו לבינה. אם זה לטפל בבעיות אישיות, אם זה לטפל במשפחות, למשל, הייתה יכולה להיכנס לבית, לפתוח את המקרר ולמצוא אותו ריק ולדאוג למשפחות האלו את המוצרים ואת האוכל לפני החג, במיוחד שעשתה את זה בצורה בלתי רגילה. בנושא גני ילדים, בנושא חינוך, בנושא נוער נושר, בנושא פעילות קהילתית למבוגרים, שהיא הייתה במתנ"ס מאוד מאוד פעילה בדברים האלו. הכל, היא חיה את הדבר הזה, היא חיה פשוט מאוד את הדברים האלה. אני הגעתי אתמול לשכונה, היה שם אירוע ליד המתנ"ס, והגעתי וכאילו ציפיתי שהדמות שלה תבוא, וכמה שאני יודעת שהיא לא תבוא, אבל אתה לא מקבל את זה. ונכנסתי שם והרגשתי מין פעימה כזאת בלב, מין מכה כזאת, הרגשתי
אמרתי, איפה צביה? איפה צביה? כך מאמי, אבי, נתי? לא מאמי. זה שלך? כן? את אוהבת אותו? אמא של כולם הייתה. ממש קשה לי. הייתה טובה כמו אמא. הייתה דואגת לכולם. אתכם היא אהבה במיוחד. במיוחד, כן. שתהיה לכם שנה טובה. שנה טובה, נתראה ראש השנה. בעזרת השם. תודה רבה, הכל טוב. תודה רבה. תודה, נשמה. תמיד לפני חג הייתה מרימה טלפון, לפחות חודש לפני, והייתה אומרת, תשמע, אני מאוד מבקשת, בוא נראה איך אפשר לארגן חבילות, לארגן תרומות. ואני זוכר שתמיד הייתה באה, וכל מה שאנחנו היינו מנסים לקדם מחברות כאלה, הייתה אומרת, תשמע, זה עדיין לא מספיק. זה עדיין לא מספיק. היא תמיד אמרה לי שיש את הציבור, באמת, יש פה את הציבור הקהילה האתיופית שמאוד קרוב לליבה. ובאמת היא חושבת שנעשה פה עוול, כי לא הצליחו לקלוט אותם כמו שצריך במדינה. ולמעשה בנתניה יש לא מעט מהקהילה האתיופית. וישבנו והסכמתי איתה. ואני יכול לומר שמאז כל גיוס שיש לי, אני באמת מחפש את הקהילה. הדבר הכי גדול שאפשר ללמוד ממנה, שבמצבה הכי קשה שהיא הייתה, כל היום המחשבות שלה היו על הילדים, הנכדים, ולעזור לזולת. זה מה שהיה לה בחיים. היא לא דאגה לעצמה כאילו כואב לי או משהו. לא. היא הייתה עוד אצלי במשרד עם כיסא גלגלים שאנחנו הסתכלנו עליה וראינו את מצבה, וראיתי ואני אמרתי, ריבונו של עולם, תראה מה זה, בן אדם, שלט של בן אדם, שנהיה ממנו שלט, ועם כל זה הרוח שלו צריך לעזור לפה, ואיזו שמחה שאמרו לה שזה מסודר וזה מסודר. זה אחד הדברים הגדולים שאתם צריכים ללמוד ממנה. האמת שכולנו איבדנו. אתה בוודאי איבדת אימא. האימא הכי טובה בעולם. אין דברים כאלה. כל המשפחה, החיות שלך, כל המשפחה המורחבת, איבדו אדם מדהים. אבל משפחת נתניה איבדה. בת משפחה, איבר מאיבריה של העיר, ובעצם את הלב של העיר, כי יש רמ"ח איברים, אבל את הלב של העיר. מה שלומך, חמוד שלי? בסדר. אני רק שמעתי כל הזמן מאמא שלך על השם שלך, וואי, איזה יקר עלה. צביה לא הלכה רק בשבילכם, הלכה גם בשבילנו, היא הלכה ואיננה. היא עזרה לנו. איך אפשר? אני כל כך מתרגשת שלא יוצאים לי את המילים, מה שהייתי רוצה להגיד. יש לי קבוצה במתנ"ס של מבוגרות, קוראים לזה מועדון כלנית. מה שביקשתי, מה שרציתי, היא עשה. אני צריכה אוטו, היא שמה. אני צריכה ארוחת בוקר לכל הבנות, אנחנו הולכות. אין מה להגיד, אין מה להגיד. מה צביה? צביה הייתה בעצם של כולם. צביה הייתה אימא. יום חמישי תצלצל אליה, איפה אני מצטערת כפרה, אני הולכת, אני מוכרחה לתת לאיזה משפחות כמה שאין להם אוכל לשבת. לא תמצא אותה רגע פנוי בשביל עצמה. הייתי אומרת לצביה, איזה משפחה רוצה תיקים, בית ספר, אין. באותו שנייה היא מתקשרת, היא אומרת לו, תגיע אליך בחורה כך וכך, תטפל בה, היא הייתה מקבלת. אין, היום אין דבר כזה, אין תחליף לדבר הזה, ולא יהיה. אני לא מאמינה שיהיה דבר כזה. אין, היא חסרה לנו, אין, אנחנו לא נושמים בלי צביה, לא חיים בלי צביה. בכל מקום, הכל היום מוזנח בשכונה, הכל מוזנח, הכל שבור, הכל מקוסה, איפה שאני הולכת אני רואה משהו. איפה צביה? איפה? צביה איננה. זה מה שיש, זה מה שקורה. שצביה איננה, זה מה שקורה.
אין. מה יש לדבר? אין. אנחנו יכולים לשבת פה שעות ולדבר, וזה לא יספיק לנו. שעות. אני לא מפסיקה לחלום אותה. תהיה יקרה שלנו, תודתנו לך ניתנה על כל התמיכה והפעילות. כי בשבילך אנחנו הבייבי שלך, ובכלל כל ילד קשיש בדיוק. כולנו בשבילך משפחה אחת. נאחל לך בריאות איתנה מכל לב, ותמשיכי להיות נהדרת כמו שאת. הייתה כל הבגדים לילדים האלה פה מעמידר, וכל סלע היו באים, לוקחת את המידות שלהם, ולכל אחד הייתה מסדרת לו שקיות. והיא קראה להם, כולכם תגידו את הגיל ואת המידה נעליים שלכם. ופה הייתה מביאה תרומות גדולות. היה לה את הכישרון הזה לקבל מאנשים, כן? עבור כל מי שהיה זקוק, עבור מישהו שהיה חסר לו. פשוט אתה לא יכול לסרב לה. נכון. לא יכולת לסרב לה, כי אין דבר כזה היא תגיד לך ואתה לא מגיע. אין דבר כזה. היא עסוקה איתנו ופתאום טלפון. מי זה עכשיו מטלפן? אין דעלבוק, אין לי זמן עכשיו אליך, יאללה. מה הוא רוצה ממני? רגע, שקט, הבן שלי. זה הבן שלי, אני חייבת לענות. לא, בן אני חייבת לענות. אבל מישהו אחר, אוי ואבוי. הנה על אבוק, אני לא בבית, אני עכשיו לא הולכת הביתה. זה מזכיר לי סיפור, הייתי בכיתה ה'. היה טיול שנתי, סוף שנה, נוסעים למירון. והיה משחק טוב, וראיתי את המשחק והתבלבלתי בשעה, ומסתבר שכל האוטובוס כבר יצא. לא רק שהיא לא אמרה לי מה איפה הראש שלך, איפה פה ושם, ישר התקשרה לנהג מונית. ונסענו עם מונית ספיישל מנתניה עד מירון. היא הייתה איתי שם, התפללנו, וחזרנו עם האוטובוס, כל הדרך חזרה, שעה 3-4 לפנות בוקר, כל הדרך חזרה, היא מצחיקה את כל החבר'ה. כל האוטובוס, משוגעים עליה. אתה רואה ילדים בכיתה A, כולם מצטופפים שם בסוף, זה היה בה משהו כאילו, היא לא הייתה יכולה לראות את החלש, את הנזקק בצד. היא תמיד הייתה רוצה להעלות אותו, לפחות שיהיה שווה בין שווים. זה היה הערכים שלה. מה המצב? הכרת את צביה, זכרונה לברכה? כן. צביה כהן? זה הבן שלה. זה הבן שלה. יכול להיות בני. שלומך. זהו. הייתה טובה. חסרה, אתה יודע, היה הדברים הקטנים האלה של תחילת שנה, של אנשים שדאגה להם, תיקים, עפרונות, מחברות, חסר, אין מי שידאג היום. לדוגמה, כיפה, היא הייתה כל פעם אומרת לי, תן לי את הרשימה שלו, אם אתה זוכר, תרשום לי את הגילאים של הילדים, בן, בת, איזה צבע תיק הוא רוצה, הוא לא רוצה, כן רוצה. עכשיו אני, אתה יודע, עם העבודה שכחתי מזה, באמת, התחילה להתקשר אליו ונקרא לזה חופר, לחפור. העיקר לא בשביל שיגידו שהיא עשתה. תכלס, היא באמת דאגה מהלב, מהאמיתי. אבל כשאחד כמוה, קשה להאמין שהיא תצא מהלב. עשירה רושם. כן. שירה פה חותם רציני. כמו אימא, לא הייתה מבדילה בין זה לזה. מי שהיה זקוק למשהו הייתה נותנת בשמחה. עושה את הכל בשביל לשמח. כן, זה הייתה האמת. כן? מה היית רוצה להגיד לה, אם היית יכולה להגיד לה משהו עכשיו? כאילו, היא שומעת אותי עכשיו, אז אני רוצה להגיד לה שאני אוהבת אותה ואני מתגעגעת אליה. סבתא היא כאילו, היא שלנו, רק שלנו. אי אפשר להחליף אותה. אי אפשר. קודם כל הייתי רוצה להגיד לה שאני מאוד מצטערת שלא הספקתי לעשות איתה כל כך הרבה דברים. שתעזור לנו לשמור עליך ועל אבא, כי אתם באמת שתיכם מבחינתי הכי חשובים. דאגת הילדים שלי,
חסר להם, אין להם עוד סבתא שהיא... יש להם סבתא אחת, אבל לא, זה לא סבתא כמו שאמא שלי הייתה. תודה וסליחה, אני חושבת. סליחה שלא הייתי איתה מספיק, וכשהייתי איתה, אז היו לי לפעמים רגעי משבר שפשוט הייתי עצבנית ובוכה מולה. ותודה על מה שאני בזכותה. הייתי אומר לה שקשה לי וקשה לכולם, והיא ממש חסרה פה להרבה אנשים. ואני בתור הגיס שלה מאוד הייתי רוצה ברגעים קשים שיש לי לדבר איתה, אבל זה בלתי אפשרי כרגע. וחבל. איזה דבר היית רוצה למסור לה? ותשמור עלינו מלמעלה. يا ماما دوعيني يا انت مشيتي وخليتيني يا ماما. אמא האהובה שלי, לא נתפס שעברה לה כמעט שנה מהיום בו עזבת אותנו. בשנה הזו התוודעתי להמון מעשים ענקיים שעשית. להמון דברים נסתרים שלא נדע לעולם. רק אומר לך יקרה שלי שאמשיך לקיים את שביקשת ממני. החל מהדאגה לאבא, לאחיותיי, לנכדייך, לדאוג שלא תיפול רוחם. ושבעיקר נשמר את האחדות אותה קידשת, יחד עם הנתינה הבלתי פוסקת שלך. מעבר לזה אני יכול להגיד לך את מה שאת בטח כבר יודעת. גם השנה ברוך השם, בעזרת אנשים טובים ויקרים, וכמובן בעזרתך שם למעלה. הרבה משפחות חגגו את החגים שלהם בשמחה רבה ובתחושת שובע. קשה לנו בלכתך, אנחנו לא באמת מתגברים. אך תורתך וצוואתך הם שגורמים לנו להמשיך לפעול ולהגשים את חזונך. אוהבים אותך ומתגעגעים המון.